השאר, למה משמיים, הרי כל דבר זה מושגח משמיים, אין לדבר במקרי. למה נפל הרצח של צור גדליה, צריך לצום אותו בעשרת ימי תשובה? אנחנו בתפילת ערבית אומרים עשר עלינו שטן, עשר שטן עלינו לפנינו מאחרינו. עשר שטן לפנינו מאחרינו. אומר החפץ חיים, מה פירוש הברכה הזאת? מה התפילה הזאת? שטן לפנינו זה שטן פשוט שמנע מן המצוות. שטן מאחרינו שעושה שאנחנו נעשה את המצוות בצורה לא נכונה, שיהיה לנו ביוקר. יש שתי צורות שאדם עושה את המצווה שלא נכון, לא כראוי. דרך אחת, שאדם עושה את זה יותר מדי. למשל, החפץ חיים עצמו סבל מזה, לכן הוא הבין את זה נכונה. הוא למד בהתמדה גדולה, עד כדי כך שהוא חלה, והרופא אסר עליו ללמוד כשנה שלמה. אז הוא הבין טוב שהשטן לפעמים מפתה את האדם, תלמד, תלמד מאוחר, בלילה. עד שהגוף שלו נשבר, ואז יוצא שהביטול תורה שבא אחרי זה הרבה יותר גדול משהיה כל הברכים שהוא הביח קודם. יש לנו עוד עניין של צדקה. נכון שעם ישראל הוא העם היחידי בעולם שנגזר עליו לא לתת צדקה. המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. אומות העולם היו תמיד אומרים, תסתכלו על היהודים כמה הם נותנים צדקה. עם ישראל מפורסם, רחמנים, נותני צדקות, צדקת הרבים גוי, חזרנו לזה עם ישראל. עם ישראל באמת מפורסם, והיה צריך פשוט לעשות תקנה מיוחדת, שאסור לתת יותר מדי, למה? לפעמים אנשים נתנו מעבר ליכולת, לאחר מכן נתחרטו, או שפשוט לא נפגעו ברכושם, נהיו עניים, אז יצא שכל הדבר יותר גרוע. או שיש דבר יותר גרוע, שאדם חושב שעושה מצווה, וזה עושה עבירה, למשל. אז זה קורה ביום כיפור, מעשה שהיה. אדם שהרופא ציווה עליו לא לצום ביום כיפור, לא ציית וצם, ומת. אחר ולאחר מכן הרב לא רצה להספיד אותו, הוא פשוט מתאבד. אדם חושב שעושה מצווה ועושה עבירה. זה מה שרגעים לומר את זה במתור מליצה, כתוב, כיוון שהמדה אמרה, ושנה בו הותרה לו, אבא משעבד, במובן הפשוט, הכוונה שנה בו חזר על אותו דבר, זה מביא את הרגש של החרחת. אחרי שאדם מתרגל לעבירה, אז הוא מביא את הרגש של חומת העבירה. אבל המליצה היא אומרת ככה, כיוון שעבר עבירה ושנה בו, הוא לומד, למשל באמצע תפילה, הוא לומד במקום שאסור ללמוד, הוא חושב שמותר, בגלל שזה דבר שמותר, שנה בו, הוא לומד. הותר לו בעיניו, זה לא אסור, זה טעות. לכן כתוב בגמרא, יש גמרא בירובין י"ג, שנתיים ומחסר התווכחו ביניהם, אם נוח לאדם שלא בא לעולם, נוח לאדם שבא לעולם. היה ויכוח עד שגם נימו וגמרו, נוח לאדם שלא בא לעולם. צריך להסביר את הגמרא בכללה, מה פירוש נוח לאדם, הרי הקדוש ברוך הוא בורא את האדם, אז זה כולו חסד, עולם חסד יבנה. פעם שאלנו את מרינו רבינו רבי גדליה, שבאמת נפטר ביום, רבי גדליה נפטר ביום עצום גדליה, זה סתם נושא שאולי כדאי להתייחס אליו, בסרטון הבא, אני לא יודע. אז שאלנו את רבי גדליה, מה פשט? נסביר ככה, הוא דייק את הלשון, אמר, שימו לב, לא כתוב טוב לאדם שלא נברא, נוח לאדם. אדם נדמה לו שככה זה יותר נוח, שאדם לא צריך להתמודד עם כל הקשיים, יש קשיים פיזיים, יש קשיים רוחניים, התמודדות עם היצר. אדם שעושה חשבון שטחי, הוא מאמין שנוח לו יותר היה לנברא. הכוזרי באמת אומר, אם תעשה חשבון, תמצא שהרווחת בחיים, תמיד את חסד האלוקים שנתן לך את החיים. אבל בני אדם ברגלים, נוח לאדם, אבל המספה הגמרא אומרת, ועכשיו שנברא, ימשמש במעשיו, יש שם מפשמש במעשיו, מסביר המחל מה הכוונה. ימשמש במעשיו, יבדוק אם יש עבירה ודרך חסרון. ימשמש במעשיו, גם במעשה המצוות עצמם צריך לבדוק, וזה כמו שאנחנו מסבירים, למשל. חפץ חיים היה מעשה שהיה, בא אליו יהודי בהתלהבות שיש לו תפילין מודעות ביותר.
מסביר מי הסופר המיוחד, המודר. הבתים, השאר תוך הבצרים, והכסף שקנית את התפילין, גם היו כל כך מודרים. למה? האדם הזה לא היה כל כך עשיר. כנראה לקח הלוואות, והשאלה היא חיפרה אותם. השאלה, זאת אומרת, כשאדם עושה מעשה טוב, צריך גם כן לבדוק אם הוא נעשה כראוי. עכשיו, ערב סוכות, אחת השאלות הגדולות, אנשים שעושים את הסוכה מאוחר בלילה, דופקים, מעירים את השכנים. זה נקרא עבר אדם, השאלה הבאה. זה הנושא של צום גדליה. צום גדליה, מה זה צום גדליה? גדליה בן אחיקם היה איש צדיק גדול. באו ומספרים לו שיש מי שמתכנן להרוג אותו. הוא קיבל תפקיד מהשלטונות הבבלים, הקנאים של הלומנים לא יכלו לסבול את זה, רצו להרוג אותו, על כך. בא יוחנן מקריח, היה מסרי הצבא, והודיע לו, תשמע לך ששמואל בנתניה רוצה לרצוע אותו בראש. שקר אתה דבר, לא שנורא. היה צדיק מדי, לא קיים את ההלכה של ימי חשבי. וזהו גם סוף החורבן. תחילת החורבן היה גם כן, שם זה כבר היה בתוך טעות. דוד המלך טעה בקבלת לשון הרע, שזה לא לשון הרע, זה שם רע. הבן של יונתן, ידידו היקר לו, היה מפיבושת, היה לו עבד ציבה. ציבה הוציא שם רע על אדוניו, פעמיים. הוא רימה את דוד, ודוד קיבל את זה, אומר את הגמרא, למה? הוא ראה שם דברים שאיתו אותו. היה לו סיבה לטעות. אז כשהוא אמר, אתה, למפיבשת, אתה בציבה תחלקו את השדה, יצאה בת קול ואמרה, רחבם וירבם מחלקו את המלוכה. זאת אומרת שהפירוד של עשרת השבטים מירושלים נגרם בגלל קבלת לשון הרע שלו כהלכה, שדוד המלך טעה. וזה הביא לחורבן, כי למה? כי עשרת השבטים התרחקו מבית המקדש, קלקלו את מעשיהם, עבדו עבודה זרה, וזה השפיע בסופו של דבר גם על יהודה. יוצא שמצד אחד זה חשוב לדעת כמה אדם צריך להיות זהיר בכל דבר, שהכל ללמוד להלכה. לא להגזים לכאן ולא להגזים לכאן. לא לקבל בבירות כל דבר שמסופרים על השני, אלא לבחון את הדברים נכונה. ומצד שני, מי שלא מקבל כשצריך לקבל, יש לשון הרע באי-דיבור. למשל, אדם לא רוצה לספר, לאדם באים לשאול אותו לשידוך, והוא יודע שהמדובר או המדוברת לא בסדר, הוא פוחד מלשון הרע ולא מספר את ההלכה, זה מזיק את ה... זה גם לשון הרע, לשון הרע באי-סיפור לשון הרע. לכן אני חושב שזה מה שבא התורה ללמד אותנו. לא די, הקדוש ברוך הוא סידר, לא די שתבדוק בבשר זה בתשובה את כל המעשים שלך לא טובים. תיקח את הספר של החידה, ששם כתוב הבידוי הגדול, כל הפרטים שבדרך כלל אדם נכשל בהם, כמעט כל הפרטים שאדם נכשל בהם מנויים שם. תבדוק במה נכשלת, תקן, לא רק זה, אלא תבדוק גם את המצוות שלך, אם המצוות שלך נעשות כראוי. אתה קונה לדלמינים. אתה בורר את הלולבים, תיזהר שלא תפגום אותם, אתה גזל. כל מיני דברים כאלה שאדם עושה, צריך להיזהר בהם. סליחס, בבוקר אתה קם, אם הבית הכנסת מרעיש, אז השאלה, זה המצווה בבעברה. כל הנושא הזה של זהירות בדברים, זה כמו שאמרנו, עשה שטן פנינו אחרינו, יש לזה שני מובנים. כשאדם סתם מפתה אותו לעשות את המצווה במידה שלא ראויה יותר מדי, כמו שייתן צדקה יותר מדי, ילמד יותר מדי, יעשה את או יצום במקום שאסור לו לצום, כל מיני דברים כאלה שהיצירה מפתה אותו לעשות כדי להפסיד אחר כך, או שיש מצווה בעברה שזה בשעת מעשה, כמו ש... אז בא צום גדליה לומר לו, תדע לך. גם צדקות יתר, לא לקבל לשון הרע. הפעם שהיה צריך לקבל את זה, אבל צדקות יתר, הוא נזהר מאוד, לא רוצה לשמוע שום דבר על הזולת, זה עלה לנו ביוקר. גמר החורבן נעשה על אי קבלת לשון הרע. למה? צריכים לדעת שיש כללים בהלכה. כל דבר, אפילו גם אם הטובים צריך לדאוג שזה יתאים עם הלכה.
לכן כל השנה הלכות בכל יום מובטח לשבן לרבה, מי שלקח כל דבר על פי הלכה, זהו אדם שמובטח לו שיגיע לשלמות הבאה. מי שהולך לפי שירות ליבו רק נטיית הלב, זה מסוכן מאוד, אדם שוגע עד למאוד. מה שכאן זה גם כן מלמד אותנו, צום גדליה. לכן אני חושב שצום גדליה נפל בסוף ימי תשובה כדי ללמד אותנו את העניין הגדול הזה שדיברנו כאן.